ישנה אמרה שמסתובבת הרבה בעולם, מה שנקרא סלנג, רחוב תקראו לזה, או כמו שהגמרא קורא לזה, כדאמר אינשה. כך רגילים להגיד בני האדם. ביתו של אדם זהו מבצרו. זאת אומרת, רבותיי, שהבית של האדם זה המבצר שלו, אליו הוא חושק, אליו הוא נמשך. כל יום שאתה יוצא, תמיד הראש שלך, ודאי אני חוזר הביתה. זה המקום. שם זה המקום שלך, שם זה החממה שלך, הבית, האישה, הילדים, מקום האכילה שלך, מקום השינה שלך, איך שתקראו לזה, אבל זה המקום. זאת אומרת, שאם ביתו של אדם זהו מבצרו, אז הוא למעשה, אפשר לקרוא לזה, הבסיס של החיים של האדם זה הבית שלו. גם אם הוא ילך לחוץ על הארץ וירחיק נדוד, אבל תמיד ראשו, שמע, צריך לחזור הביתה. אני תמיד אומר שאין כמו לחזור הביתה. אדם שהולך לטיול, מטייל, הולך, מסתובב, משוט בארץ ומתהלך בה. אתם יודעים מה הדבר הכי כיף בכל הטיול? שהלכת יומיים, שלוש, ארבע, חמש, לשמוע את הרעש של המפתח נכנס לדלת של הבית שלך, וקלק, קלק, פותח את הדלת. וואו, השתבח שמולה, הנה הבית שלי. הנה הבית שלי. פתאום אתה עושה עצמך כוס קפה, בחינם, שבדרך עלה לך 15 שקל קפה שחור כמו בוץ, בחינם. פתאום אתה שואל על המיטה שלך, יאה, הנה המזרון שלי, הנה הכרית שלי, וואו. אני אומר שיוצאים לטיול כדי לדעת להעריך את הבית. הטיול נועד כדי לדעת להעריך את הבית. כמה שהטיול יהיה יפה, פה יש דל מזרון, פה יש דל כיסא, פה לא היה לך מה לאכול, פה היית צמא, אתה בא בבית, שם בקולר, מים קרים, משתבח שרונד, נביעות, אחי. מה לא טוב? כן, רבותיי, הבית של האדם, רבותיי, ביתו של האדם זהו מבצרו, וזה המקום, רבותיי, שהאדם אמור להשקיע בו הכי הרבה. אני לא מדבר על השקעה של קרמיקה וכלים זניטריים, ואני יודע מה, וספות וכל מיני מזנונים. לא על זה דיברתי, בהשקעה של האדם בביתו. היינו להשקיע את עצמו בבית למען בני ביתו. עניי ביתך קודמים לעניי עירך. לדעת את המושג הזה של תכלית. קודם כל תכלית. מה תכלית חיי? קודם כל זה הבית. ואני חושב שאפשר אפילו להשליך את זה יותר מכך, גם כמו שאמרתי על טיול כרגע. אולי גם זה אחד הדברים של הנדודים שלנו, שנדדנו בבית המקדש באבונות הרבים עכשיו כל כך הרבה זמן, אז כשנחזור על הבית הזה, לבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו, בבכי ובתחנוני מובילם, אנחנו הולכים לחזור באיזה בחיות של שמחה, באיזה אושר לחזור, וואו, חוזרים הביתה. היום אנחנו בגלות, חוץ לבית. ובית מורכב מבעל אישה, שכחשו שבית זה הקירות, בית זה מורכב מבית ואישה, קודם כל עם הבית, והאישה של אדם נקראת בית, אמר רב יוסף, אמרה, אמר רב יוסף, מעולם לא קראתי לאשתי אשתי ולשורי שורי, אלא לאשתי ביתי ולשורי שדי. לשור הוא קרא שדה. למה? שדה בלי שור לא שווה גרוש, איך תחרוש? טוב, היום זה לא שור, היום זה טרקטור, אבל בסדר. אבל שדה בלי שור לא שווה. בית בלי אישה זה לא בית. שימו לב בלשון הגמרא, דבית הוא דרב יוסף, דבית הוא דרבה, דבית הוא אשתו, ביתו. זה לשון הגמרא. הבית זה האישה, לכן נקראת עקרת הבית שהיא עיקרו של בית. בסוף יגידו שאנחנו שוביניסטים עוד. אתם מבינים? עיקר הבית מי זה האישה? זאת אומרת שלה יש דגש, ותראו מרן בשולחן ערוך. הלכות שבת, הלכות הדלקת נרות. אומר מרן, הדלקת הנר בשבת חובה. חייבים להדליק נרות שבת. ומי מדליק את הנרות? כל אדם חייב להדליק נרות. אני, אתה, אתם, כולנו. רק מה? זה לא מצווה של נשים, כמו שהרבה מבולבלים, זה מצווה של אישה. קשקוש בלבוש, מצווה של כל אחד מאיתנו.
אתה מחויב להדליק. אדם עכשיו גר לבד, או שאשתו הלכה לבית חולים ללדת, לחיים טובים ולשלום, הוא צריך להדליק נרות שבת. תדליק ותברך. רק למה האישה, אומר מרן, מדברכת ומדלקת ולא בעלה? אומר מרן, מפני שהיא עקרת הבית, וכל צורכי הבית עליה, לכן היא זוכה במצווה הזו. זה מלבד מהמדרש שאומר שחווה אמנו, חווה שהייתה אם כל חי, שמכיוון שאכלה מעץ הדת ונתנה לאדם הראשון לאכול, אז הביאה לעולם מוות. אז היא קיבטה את האדם הראשון שהוא נרו של עולם, לכן היא תעסוק בהדלקת הנר, לתקן את הדבר הזה. אבל צריכים לדעת, האישה היא עקרת הבית. זאת אומרת, בית זה לא עקירות, בית זה אני ואת. את ובעלך, בעלך ואת, זהו הבית. אחר כך יש המשך לבית, שאלה הם הילדים. רבותיי, מי שיסתכל במשכן יוכל לראות את הדבר הנפלא הזה. מי זה המשכן? האורות אלים מאודמים, האורות חשים, עצי שיטים, השם, מה המשכן? ועשו לי משכן ושכנתי בתוכה. מי זה המשכן? כמו ששלמה המלך אומר בשיר השירים, אומרים שיר השירים, כל השירים קודש, שיר השירים קודש קודשים. מי זה? שיר השירים אשר לי שלמה. מי זה שלמה? הוא שר על עצמו? למלך שהשלום שלו. ישקן עם ישיקות פיו. הקלה, מה שמדובר שם על אישה, זה עם ישראל, והדוד זה הקדוש ברוך הוא, אני לדודי ועליי תשוקתו. זאת אומרת, השלמות של הבית, בית המקדש, השלמות של המשכן, מה זה? החיבור שבין האישה לבעלה, שזה עם ישראל והבורא יתברך. זה השלמות. נו, ומה הלאה? איפה ההמשך? רבותיי, כל אחד מאיתנו יודע למה אדם מתחתן. לא בגלל שעיניי נפגשו בעיניה וקיבלנו נקע. וזהו, החלטנו שזהו זה, חייבים לשתף את כולם במעמד המרגש. זה לא זה. כולם מבינים, נכון, בית חייב להתבסס על אהבה, באחווה ושלום ורעות, אבל כולם מבינים שתכלית הבית זה להביא ילדים. להמשיך את המין, לגרום לעולם ללכת לא טוב ברעה, לשבת יצרה, אנחנו צריכים ליישב את העולם. פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה. זאת אומרת, מטרת החתונה היא הבאת הילדים לעולם. כמו שחז"ל אומרים, אדם שנשא אישה בשעה עם 10 שנים ולא הביא הילדים, יגרשנה. צריך נישא אחרת. נישא אחרת, כי זה, הוא צריך להביא ילדים. אמנם אישה לא מצווה על פריה ורבייה, אישה לא מצווה על פריה ורבייה, אבל איש מצווה. האיש מצווה, גם לאישה יש מצווה בתור מסייעת, וגם בתור אישה מסייעת, צריכה לחייבת גם מדין של לא טוב ברעה. זאת אומרת, רבותיי, שהעיקר זה הילדים. איפה נמצאים הילדים בתוך בית המקדש? איפה הם נמצאים? הקרובים נמצאים איפה? והיו הקרובים פורסי כנפיים למעלה שוחחים בכנפיהם. איפה זה? על הכפורת. מה זה הכפורת? מכסה של ארון הברית. מה זה ארון הברית? שבו מונחים לוחות ושברי לוחות. זאת אומרת, הבסיס של העולם, שזה התורה, שעליה נברא העולם, מי יושב למעלה? קרובים. מה זה קרובים? קרביה. רביה, פני תינוקות. יש להם כנפיים והם שוחחים בכנפיהם מעל הכפורת. מה זה? הכנפיים של הקרובים, הקרובים זה תינוקות. התינוקות הם אלה שמגינים על העולם בתורתם, במשנתם, בלימוד התורה שלהם שבעל פה ותורה שבכתב. הם מגינים על העולם בתפילה שלהם. לשון רכה תשבר גרם, לשון רכה של תינוקות של בית רבן שאבל פה שלא חטאו, תשבר גרם, תשבר תינוקות של בית רבן, גרם גזרות רעות מבטלים. הכוח של התפילה שלהם זה אין למעלה ממנו. כך גמרא מספרת על המוראים. גדולי המוראים מתווכחים ושואלים, תגיד לי, איך זה יכול להיות שבימיו ובימיך לא קוראים כאלה ניסים גדולים שקראו לפנים? אם תגיד לי בגלל זה, שזה הם התפללו ואנחנו לא מתפללים, אנחנו מתפללים הרבה. ואז הוא אומר לו, תגיד לי, ודידי ודידך, תגיד לי, אבל מה התפילה המעולה? אמר לו, התפילה המעולה, תפילה של תינוקות של בית רבן. זה אבל פה שאין בו חטא. אמר לו, ומה איתנו? אמר לו, אנחנו אמנם נשים גדולים, אבל זה לא מגיע לתפילה של תינוקות של בית רבן. ואתה תפילה של תינוקות של בית רבן יותר משל תנאים והמוראים?
להבין מה הכוח, להבין מה הנשק שיש לנו בידיים, הילדים האלה. רבותיי, שהקדוש ברוך הוא נתן תורה, מי חתם עלינו ערבות? אתה הולך לקחת הלוואה של 100,000 שקל, רוצים כבר את נשיא המדינה. אם 200,000, תביא כבר את ברית, צריך ללכת להביא כבר את ביידן. אתם יודעים מה זה? לקבל תורה? זה לא בדיחה, זה חתיכת אחריות, אתה מקבל תורה. מי? אמר להם הקדוש ברוך הוא לעם ישראל במתן תורה, מי הערבים שלכם? אמר להם אבותינו. אמרו לו אבותינו, אמר להם ערבה, ערבה צריך, אני צריך ערבים על ערבים שלכם. מה הם יעשו? מה שאמרו לו הזרת, שאמרו לו הילדים הקטנים, אמר להם, אוה, זה הערבון. ועל זה נאמר, מפי עוללים ויונקים יסדת עוז, למען צורריך להשבית אויב ומתנקם. שמעתם? מה משבית אויב ומתנקם? מה מחסל את כל המטורפים האלה בשכם, בעזה, בג'הנב? רבותיי, להשבית אויב ומתנקם, מפי עוללים ויונקים יסדת עוז, אין עוז אל התורה. איך השם יסד את התורה? שלקח את הקטנים האלה בתור ערבים. הם הערבים שלנו. נו, מה זה אומר ערבים? אתם יודעים, זה מפחיד. זה מזעזע. בזמן האחרון, לפני שבועיים כבר עבר, אותם שתי ילדים קטנים שנהרגו בתחנת אוטובוס, מחבל הרוצח הזה עם מח שמו, שני אחים שבחיים ובמותם לא נפרדו. ועוד סיפורים בלי סוף בר מינן, לצערנו, שילדים שכחים במכוניות וכל מיני דברים מזעזעים שקורים תינוקות, וזה דברים שלא היו פעם. דברים שקורים פחד אימים. וזה אותם ערבים, רבותיי, שלנו. שחלילה, כשאנחנו לא שומרים על התורה, תראו מה שקורה. רבותיי, הם אמורים להיות השומרים שלנו. הם אלה שחתמו עלינו ערבות. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת מה זה כוח של ילד שלומד תורה. הוא מגן על אבא שלו ועל אמא שלו, על סבא ועל סבתא שלו, ועל הדור כולו ועל העולם כולו. אין לנו מושג, רבותיי, באיזה מצב אנחנו נמצאים, איזה מה שהולך בעולם, הרי זה פחד. כולם מדברים על האיום האיראני, ואיראן מכינים, והם קרובים כבר יותר מאי פעם לאטום. ואתם לא רוצים לדעת מה יקרה אם יהיה להם אטום ביד. הם אפילו לא יהססו לרגע. לא שאני מפחד מהם ומהפרצוף של הפרסי המעבול הזה. נלך לעזה, מי הוא בכלל? היה המן, יש עוד המניג'אט, זה לא מעניין. אבל רק במכינה המציאותית, תדעו לכם, אנחנו חיים בניסים. בניסי ניסים, רעידות אדמה שיש פחד. רבותיי, שבריר של שנייה, חלילה בר מינן, איזה אסון יכול להיות לדסוני ישראל. והקדוש ברוך הוא שומר עלינו, בזכות מה זה, תגידו לי אתם, בזכות בית משפט העליון. אתם יודעים שאני אומר בזכות משפט העליון, מה זה מזכיר לי? היה פעם רב אחד, הוא עשה תפילות על הגשם, אז הוא חיפש 10 אנשים שיבואו להתפלל. היו 9 מטענים והיה 11. ראה איזה אחד בחוץ חילוני, אמר לו, בוא נשים כיפה, כנס, פלא איתנו, אנחנו 10, שים שירת גשם, נתפלל. אמר לו, הרב, אני יכול להביא גשם. אמר לו, אל תדאג, אנשים כמוך גם מבול הביאו לעולם. אתה בסדר. מבול אפילו יכול להביא. הכל בסדר. הכל בסדר, אתם מבינים? מי בזכות מי? בזכות מי העולם קיים, תגידו לי אתם. אבל פיהם של תינוקות של בית רבן. אבל האלה מחזיקים את העולם ומגינים על כל העולם, שאדם פעם ייכנס לתוך תלמוד תורה, ויראה את הקטנים הללו. בתינוקות של בית רבן, רבותיי, זה גיל 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, עד גיל 13 זה תינוקות של בית רבן. זה הבד פה שאין לו חד. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת את הערך הזה, מה הפיקדון שהשם יפקיד בידך. תדע לך, שני הקרובים יושבים על ארון הקודש. יש פלא גדול, אתם יודעים? פה כתוב קרובים. מה זה קרובים אמרנו? תינוקות, ככה גמרא מסכת סוכה, קרביה. ויש רבותיי בתחילת ספר בראשית. שם כתוב, ואת הקרובים ואת להט החרב המתהפכת. מה אומר רש"י? קרובים מלאכי חבלה. רגע, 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 כבוד הרב, רגע, שני עצור, משהו פה לא מסתדר. בוא הנה, קרובים זה תינוקות כאלה עדינים, חמודים, או שזה מלאכי חבלה? איפה היו הקרובים שם? איפה הם היו? בפתח.
בחוץ. תינוקות בחוץ זה נהיים מלאכי חבלה. אבל כשהם על ארון הקודש, כשהם נמצאים מעל התורה, תדע לך, לא רק שהם נשמרים, הם נשמרים קדושים בפני תינוק להם, וגם הם שוחחים בכנפי, הם נשמרים ושומרים על העולם כולו. שומרים על התורה ועל כל העולם כולו. צריכים לדעת, רבותיי, אנחנו, עם ישראל, צריכים לדעת שהמשך שושלת היהדות תלוי באלה. אם אין גדיים, אין תיישים. אם אני לא אחנך את הילדים הללו להכיר את מי שאמר והיה העולם. לדעת מה זה שמע ישראל. לדעת מה זה מועדי ישראל. לדעת מה זה קדושת התורה. לדעת מה זה בורא עולם. לדעת את הקשר שלנו איתו. לדעת שכל מטרת היהודי בלידתו לעולם הזה היא לעשות רצון אביו שבשמיים. אתה יכול להסתכל לחוץ ולראות כמה ילדים מסתובבים בעולם בלי תכלית. אתה יכול להיכנס לתלמודי תורה, לישיבות קדושות של ילדים בחורים בגיל 20, 22. אומר לכם, רבותיי, אתם תיכנסו, אתם תראו את הפנים שלהם, בייבי פייס. אתה רואה פנים קדושות, פנים טהורות, כמו ילדים. רבותיי, להבדיל, לא שאני בא חלילה לצחוק על מישהו, אבל זו המציאות לצערנו, אנחנו כואבים את זה, מדברים על זה כי כואב לנו ורוצים להחזיר את הרת העטרה ליושנה. ושבו בנים לגבולם. תראה ילדים בגיל 12-13 בלי תורה. איזה פנים, 14-15 בכלל, 16, פחד! פחד! עבודה, זה יכול להיות דבר כזה? מי נתן למשיסה יעקב ישראל לבוזזים? אמן הרשע, אנחנו לפני פורים. פחות משבועיים מהפנים שלנו לפורים. רבותיי, אמן היה עמלקי, אה? ימח שמו ויאבד זכרו, שימחה זכר עמלק מן העולם ויושלם גם שמו של השם וגם הכיסא שיושלם. אבל רבותיי, לדעת, אותו המן שכולם צוחקים עליו, מבחינה מסוימת, הוא מכניס את כל חברי הכנסת של היום, ואת כל מי שאתם רוצים בכיס הקטן שלו, בידיעה בתורה. בידיעה ברורה, לא סתם, בידיעה עם אמונה. המן ידע, רבותיי, להתבונן על העולם הזה בראי של רוחניות. אתם יודעים, כשהמן הגיע למרדכי היהודי, כשאמר לו אחשוורוש, אחרי שהוא בא בלילה, הוא דנדש לת המלך, ויאמר לאבי, ספר הזיכרונות, והביאו לפניו את ספר הזיכרונות, דברי הימים, הוא אומר, אני לא נרדם, ולא נרדם, לך תדע, אני רואה, ההסתר מזמינה את המן למשתה, משהו פה נרקם בין השניים, לך תדע מה חושבים עליי. אמר, הוא לא נרדם, אז הוא אמר, רגע, אולי יש מישהו שעשיתי לו טובה, יצא לי טובה ולא החזרתי לו, שהביאו את ספר זיכרונות, ולזה לא מגלים את אוזניי, לגלות לי את המזימה, אני חייב לראות. הביאו את ספר דברי הימים, מי זה היה שהביא אותו? הבן של עמי, קראו לו שמשי, שמשי, בית שימוש קראו לו. הביא הבית שימוש הזה, בא, מביא את הספר. הוא פותח את הספר, איפה הוא פותח? מלאך פותח. רואים שמרדכי דיבר טוב על המלך אחשוורוש, על בגתן ותרש, שרצו להרוג אותו. מה עושה שמשי עם זרוב הזה? אבא שלי בדרך, אבא שלי בא לפה להגיד לו שם יתלות את אמן, את מרדכי על העץ, הוא יראה את זה, את מרדכי. סוגר. איך שהוא סוגר, בא המלך פתח עוד פעם פה. הוא עוד פעם גלגל דף אחר, עוד פעם פתח פה. המלך רואה כל רגע הוא עושה כאן. הלו, אבן, מה אתה עושה שם? תפתח איפה שנפתח, אני תלך ואני אוריד לך את הראש שלך. תקרא! אמרו, מה אתה מגמגם? לא יודע, זה דווקא כתוב פה על דתיים. יש פה איזה דוס אחד, לא יודע. תקרא, אמרתי לך, לפני שאני אקרא אותך. מה כתוב שם? מה אתה אומר? הוא לא רצה לדבר, והיו נקראים לפני המלך. רבותיי, הספר התחיל לדבר בעצמו. נקראים, הספר מתחיל לצעוק. מרדכי אשר דיבר טוב על המלך, מה היה בגתן ותרש, באו וישבו והכינו רעל וגילו את זה, ומרדכי אומר לאסתר, ואסתר אומר למלך בשם מרדכי, אומר הדבר שאומרים שמגולה לעולם. מה נעשה עם מרדכי היהודי על זה? לא נעשה עם, ויאמרו נערי המלך משרתיו, למה שמשי לא אמר?
מה הוא יגיד? הוא רצה להגיד, בטח, בטח עשו לו. והוא לא בפלה. הלו, לא נעשה עם עוד דבר. אומר המלך, טוב, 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 יש לי רעיון. מי בחצר? אמן, אמר שמו ארבע לפנות בוקר, מה הוא עושה פה השמן הזה? מאיפה הגיע לפה הבטטה הזה בארבע בבוקר? אמר שמו. מלך תדע, אולי רוצה להרוג אותי. ויאמר המלך, יבוא ויבוא המן. עכשיו, בשביל המן בא, למה הוא בא? הוא רוצה לספר למלך על העץ שהוא הכין למרדכי. הוא אמר לך, זה בראש להמן, מה יש לך, אתה אמר שמך, גם אתה לא נרדמת הלילה. מה אתה עושה פה? לא יודע, לא נרדמתי. מה לא תגיד לי? מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ ביקרו? ויאמר המן בליבו, מי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני? מה? אני קול, אני, אתה עוד מעט קיל. כן, קול. תוריד את הוו קצת, יהיה קיל וזהו. אמר, צריך לקחת סוס אשר רכב ומקדם מלכות. הוא בא להגיד, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו, והמלך מסתכל, הוא אומר, בוא נמח שמו, זה עושה את הכתר שלי. אז הוא מתחיל לפחד. מהר, קח את הלבוש ואת הסוס, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך. מה זה אל תפל דבר מכל אשר דיברת? אומרים חז"ל, שהוא אמר למלך, לא, אדוני המלך, בבקשה, לא, אני, תעשה אותו שר העיר. אמר לו, לא, תעשה. אמר לו, אל תפל דבר מכל אשר דיברת, גם שר העיר, גם זה, גם זה, וגם תעשה לו אמבטיה, וגם תעשה לו מקלחת, וגם תוריד לו את השערות, ואתה תרקח אותו ברחוב העיר, ואתה תסחוב, ככה יעשה לאיש. רבותיי, אתם יודעים איזה מהפך זה? אתם מתארים לעצמכם, בן אדם בשיא הגדולה, זה יותר גרוע מלמות. מחכה לבוא נגיד למלך, בוא אלא, אדוני המלך, אנחנו חברים, תלה אותו את הדוס הזה. פתאום, מה הרקעת את הלבוש ואת הסוס? מה? מה הולך כאן? אתם יודעים איך יוצא החוצה? מה עושים? איך ניגשים לזה בכלל? איזה פדיחות? זה שכולם משתחווים לו, מחזיק מישהו, ככה יעשה לאיש? מה עושים? אבל אם לא, אז בראש אין לו יותר מדי דיבורים. הוא יעשה מנו סושי. מה יהיה? הוא הולך. איפה מוצאים את מרדכי? מה, הלך לשבת בדיכאון? מה, הלך לראות סרט? מרדכי יושב ומלמד את בני ישראל תורה. כי מדומני שבמדרש כתוב שהיו שם 22 אלף ילדים. אתם יודעים מה זה? לומדים עם מרדכי תורה, תלמידים שלו. פתאום מגיע אמן. אמן אומר לו, שלום. אומר לו מרדכי, אין שלום לרשעים, אמר השם. איזה שלום, שלום. תראה שמרדכי ראה אותו, אמר לתינוקות, לכו מהר, שלא תיקבו בגחלתו של זה. זאת אומרת, לכו, הוא רוצה להרוג אותי, שנהרוג גם אתכם. אמרו לו, אנחנו פה איתך, מתים יחד איתך. וכל התינוקות האלה, רבותיי ומרדכי, לבושים שק, שתבינו. לומדים תורה עם שק על גופם. אומר המן למרדכי, תגיד לי, במה יעסקיתו? מה אתם לומדים? תראו לעצמכם, אהרון ברק בא לישיבה ושואל, תגיד, איזה סוגיה? הוא יודע מה זה סוגיה, הוא יודע זוגיה, הוא יודע סוגיה. מה הוא יודע מה החיים שלו? מה שייך בכלל? רבותיי, המן שואל, איזה סוגיה אתם עוסקים? אתם יודעים למה? הוא יודע מה כתוב בתורה. רבותיי, הוא מכיר את התורה. אמר לו מרדכי, תראה, לעתיד לבוא, הולך לבנות בית המקדש, אנחנו עוסקים בדיני המקדש, ששם צריך קמיצה של הסולת, של ה... אמר לו, מה? זה מה שאתם לומדים? אמר לו, תראה, המצוות העומר שאתם לומדים אותו, והעומר הסירית היפה הוא, ואתם לומדים על קמיצה, בא קומץ צהורים שלכם וניצח 10,000 כיכר כסף שלי. אתם שומעים מילים? אם היום מישהו בכנסת יגיד דבר כזה, זורקים אותו מהכנסת. רבותיי, הוא מאמין באמונה שלמה. מה הקשר עכשיו למה שהם לומדים? שיחק להם המזל. רבותיי, המן יודע יפה מאוד מזה, עם ישראל. המן יודע יפה מאוד מזה. אתם יודעים, כשהחשברוש, שהמן רצה, גזר את הגזרה, הוא הלך לבדוק, אמר, אני יודע אם אני אצליח במזימה או לא. הוא הלך לבדוק מה קורה בתלמודי תורה. והוא ראה שהם לומדים, הוא אמר, אם הם לומדים טוב, אין לי סיכוי. אני לא אצליח.
וזה מה שהיה. בסופו של דבר, באמת ראה שזה קיים בפרצוף שלו. אמר לו, תראה, מה שאתם לומדים, זה ניצח 10,000 כיכר כסף שאמרתי למלך שאשכול על ידי עליהם שם המלאכה לגנזי המלך. זה ניצח. אמר, אני יודע מה זה כוח של תלמוד תורה. אמר, אני יודע מה זה כוח של תלמוד תורה. חברי כנסת לא יודעים, שרים בכנסת לא יודעים. אנשים במדינה שלך לא יודעים בין ימינם לשמאלה, מה שאמן ידע הם לא יודעים. והם צוחקים על אמן, והם מכים באמן. אמן יכל לתת להם דרשה, ולהסביר להם מה זה ילדי ישראל. אמן אם היה לוקח את כל אלה ויושב איתם, מסביר להם מה זה כוח של הילדים האלה, הם היו לוקחים בכל עיר ומחייבים שילמדו תורה, כי זו ההגנה האמיתית. כי הם היו שומעים את זה מאמן, אז הם מבינים מי מדבר איתם. אני לא שונא את ישראל כמוכם, פי מאה ממכם. אני שונא את הדתי פי מאה, אבל תדעו לכם. אם יש כוח בעולם, אל תגיעו במשיחי ובנביאה אל תראו. מי זה משיחי? זה תלמידים של תינוקות של בית רבן. זה משיחי. אז מישהו מאיתנו, רבותיי, מבין מה זה בית? כשמדברים על בית בבית השם, כשמדברים על המקדש, אז האישה, כביכול בית, זה איש ואישה, זה עם ישראל והבורא. ואותם תינוקות של בית רבן, אותם קרובים שעומדים למעלה על ארון האלוקים, ששם הם נשמרים קדושים מעל התורה, הם שוחחים בכנפיהם על כל כלל ישראל. אבותיי, תדעו לכם, ההגנה והשמירה הגדולה ביותר בעולם זה לימוד התורה, ובמקום הראשון זה לימוד תורה של תינוקות של בית רבן. אין למעלה ממנו. הרמב״ם כותב, אין מבטלים תינוקות של בית רבן אפילו לבניין בית המקדש. באים לבנות מקדש, צריך, אין, אף אחד לא מבטל אותם, רב שלהם נשאר איתם ללמד אותם. כי אין למעלה מזה, כי זה יותר מבית המקדש. אז בואו נבין, רבותיי, מה הערך של אדם שיש לו בן. יש אנשים מתפעלים, כבוד הרב, תראה אותי לבן זכר. יש לך, אתה תגיד לי, מה אתה גזען? מה אתה שוביניסט? תראה אותך לבת נקבה בעזרת השם. מה בן זכר? אולי מישהו יגלה לי את הסוד, מה העניין בבן זכר? מה ההבדל? בן זכר, בת נקבה. זה ילד וזה ילדה. זה חמוד, זו חמודה. זה מתוק, זו מתוקה. את זה אתה מרים, נשק, מחבק, צוחק, גי גי גי, גה גה גה. זה יכול להיות חכם גדול, בת יכולה להיות חכמה גדולה. ליהנות מהם, פילה פלאות. מה התשובה? למה באמת בן, מה קרה? שכאלה אומרים, לא, בן יש ברית. ויש ברית, ואז מה? מה, אתה מחפש לעשות ארוחות? תעשה ארוחה, בלי בן. בלי בן, תעשה ארוחה לבת. מה, היום לא עושים? היום לא ימציאו. בריתה. מה זה בריתה? שם בא מועל, פה בא מועלת. תגידי מה, אתם השתגעתם, עושים שטויות. בריתה, חרטה. מה בריתה? זה בדבת, בסדר, אז עושים. בסדר, עושים. סיבה למסיבה, חזק וברוך. מה זה משנה? גם פה יש יעולה, מה תדאג, אתה תקבל מעטפות. מה ההבדל בין בת לבן? שמישהו ייתן לי תשובה אחת הגיונית, אני רוצה לשמוע גבר, שייתן לי תשובה. ועוד חילוני יענה לי על זה, אני אגיד לו, בואי, אתה סותר את כל משנתכם. היום אסור להגיד אתה. גם את לא אומרים. היום אומרים, אתם. שמעתם את המזרו בו? אתה, את תגיד לי אתה. אז את, לא תגיד לי את. אז מה תגיד לי? אתם. מה זה אתם? אני ישות לא מוגדרת. טוב, שלום עליכם חייזר. ים זרוב. אנשים נדפק להם השכל היום, אני אומר לכם, אנשים מפגרים. פעם היה מפגר עם טעם לפחות, היה מפגר בלי טעם. בא לך לתת לו בוקס, תגיד לו, לך יא טמבל, לך. עוף לי מהעיניים. משוגעים על כל הבוע. מה אתה? אתה השתגעת? איך אתה רוצה בן או בת? מה הסיפור הזה? איך קוראים לה? מרב מיכאלי. אתה, אתה, אתם, אתה, אנחנו, את, אתה. ברוכות וברוכים. להחליף את כל התמרורים עם אישה. כולם לוחמים על זכויות האישה. אני לא יודע מה עם זכויות הגבר. מסכן, הגבר כבר נכנס בחוץ. הכל זכויות של נשים. הגברים נעלמו. עוד מעט זה יהיה פה כמו הממלכה שהגיעה אליה. שם, הממלכת של נשים. מה יהיה? שתגעו העולם. תגיד לי, אתה לא נורמלי. אתה כל הזמן דוגל נשים, נשים, פתאום אתה אומר, דברך אותי בבן. סתרת את כל משנתך, ידידי. שמישהו יגיד לי מה מיוחד בבן.
רבותיי, אין לזה שום תשובה חילונית בעולם. וכל תשובה חילונית זה תסתור להם בתוך הפרצוף שלהם. כי אתה אומר שבן יותר טוב מבת. צריך שיהיה שדרן ברדיו ושדרנית. שדרנית בטלוויזיה. צריך שתהיה טייסת. וצריך אחד שתעבוד על מרבל בטון. וצריך אישה שתשב בנופאית למעלה. תגיד לי, הכל צריך שוויון זכויות. שוויון זכויות. פועלות בניין, כופפות ברזלים. מה אתה רוצה עוד? אישה אינסטלטורית, איזה יופי. יש כאלה, אבל זה מטורף. זה ממש מזכיר לי את הגלות של מצרים. שם נתנו לנשים עבודה של גברים, גברים, פאק להם השכל. איך הם הנשים היום? אמרתי לך מה סיפר לי הבן שלי שבוע שעבר בשמואל, השם ישמור אותו. אבא, תשמע, בבית כנסת, בבית ספר, המורה בתחילת שנה הזאת נכנס לכיתה ופותח את היומן. שמוליק, כן אדוני, איך לקרוא לך, לדבר איתך כאל בת או כאל בן? מורה, כיתה. האמת שעוד לא החלטתי, המורה. בינתיים תקרא לי אתם. ושושנה, איך לקרוא לך? אני לא שושנה, אני שוש. או תקרא לי פשוש אם אתה רוצה, ואני בן, בן עם חצאית. לעת אתה, בינתיים. מה אני אגיד לכם רבותיי, מחנכים אותם להיות מטומטמים, זה פשוט הזיה. מה שקורה היום רבותיי, אני אומר לכם, זה פשיטת רגל מטורפת של קבוצת מטומטמים שלקחו אותנו ומנסים להכניס לנו למחטש, למחבש הזה של, של הטיפשות והכסילות, ואני לא יודע איך לקרוא לזה אפילו. גבר זה גבר, אישה זה אישה. אני אמרתי להם בשיעור, אמרתי להם, עוד מעט מישהו יפגוש אותך ברחוב? לנשוי אחי? כן. מה, לאישה? לא. מה, אתה השתגעת? למה, למי אתה נשוי? אני ומאמו. מסי יופי. ברוך משנה הבריות, מדרוב, מדרוב, מדרוב. מה שאני אגיד לך, מטומטם. אתם מבינים? מה, לא חיתן אותך אברי גלעד? לא. לא עשה לך חופה? רבותיי, תגידו לי מה יהיה עם העולם הזה. אני רוצה לדעת מה יש בילד שאין בילדה, מה יש בבן שאין בבת. אין לזה תשובה חילונית. אני אומר לכם עוד פעם, לא תחפשו, אל תחפשו כי לא תמצאו, כי זה יסתור את כל משנתם. אתה שוביניסט, אתה זה, אתה... רבותיי, ולתורה יש לזה תשובה. מי שיש לו בן זכר, יש לו מעלה, כי הבן יכול ללמוד תורה. בת פטורה מתלמוד תורה. ככה גמרא במסכת קידושין, ולימדתם אותם את בניכם, בניכם ולא בנותיכם. בת פטורה מתלמוד תורה. אבא שזוכה שיש לו בן שלומד תורה, רבותיי, גם אם תזכה בלוטו ב-800 מיליארד, זה לא זכייה כמו זה. הבן שלך לומד תורה, הבן שלך קורא קריאת שמע, מתפלל, מניע תפילין, אומר קדיש, קדושה, תדע לך ידידי, שזה זכייה בלוטו. אבל אוי ואבוי אם הבן שלך לא נמצא שם. זה זכייה הפוכה. אי אפשר לתאר רבותיי את התביעה בשמיים על האדם, על הילדים שלו. אי אפשר לתאר. הילד שלך הוא לא רכוש הפרטי שלך, הוא פיקדון בידך מעת הבורא. אוי לו לאותו אדם ששם את ילדיו בחינוך חולני. בחינוך של... זה לא מורה, זה סורר ומורה, ואיזה מורה... שאני לא יודע מאיפה הביאו אותה, ומורה לא יעלה על ראשו, כתוב בפסוק. לראות חורבן, לראות אנשים שרי דעת, שרי דת ושרי דעת, שרי חינוך, אין בהם לא חינוך, לא יראת שמיים, לא מידות ולא דרך ארץ, לא כלום. יש בהם, חוץ משנאת תורה, אין בהם שום דבר. אבילים, מדברים כאלה שטויות עם הילדים, מספרים להם שהילדים באו, שההורים שלהם קופים, ואמא שלהם אורנגוטן, ואני לא יודע מה עוד. אין אלוקים. אתם זוכרים, אתם זוכרים את הסיפור הזה עם אותו ילד תימני שישב בכיתה, והוא היה מבית חרדי, מבית דתי, אבל אתם יודעים מה זה דתי. דתי. אז ההורים שלו, זה קרוב לבית, יש כאלה, יש לנו שומע תשובות מטומטמות. תגיד לי, מה, איפה הילד שלך לומד? אתה יש לך כיפה, יש לך בטח בית ספר דתי. לא, כבוד הרב. חילוני, איזה בית זה? למה חילוני? זה קרוב לבית. שאל אתכם שאלה.
אחד, אבא שלו חולה, שליד הבית שלו בית חולים, כולם סנדלרים שם. מי שנכנס היום, מת אתמול. אתם יודעים מה זה? איפה אתה שם את אבא שלך? פה ממול, למה? קרוב לבית. מה אתה מטומטם? אנשים נוסעים לחול לרופא, קרוב לבית. לא הבנתי מה הטענה המטומטמת הזאת. קרוב לבית, אז מה, אתה שם אותו אצלם בידיים שלהם? מה זה? מה התשובות המטופשות האלה? תגידו לי, רבותיי, אנחנו לא נורמלים? יש אנשים, רבותיי, הבן שלי, מיכאל, שיהיה בריא בישיבה, יש לו חברים בישיבה, באים מצרפת, צרפתים. יש כאלה באים, כל מיני מקומות בעולם, רבותיי, הם הולכים הביתה פעם בחצי שנה. יושבים ולומדים בישיבה חצי שנה להורים את הוריהם. דברים אתם בטלפון. חצי שנה. אתם יודעים מה זה? הביא גולה למקום תורה. טוב, הילד הולך, איך אבא מסכים? האמא מסכימה להיפרד מהבן שלה. תגידו לי, אמא מסכימה להיפרד מהבן שלה היום בעולם החילוני שילך לצבא? זה גאווה שלי. או, זה גאווה. יש למישהו מושג מה זה גודל הגאווה של אדם שהבן שלו לומד תורה? מה זה לגדל בת שיום אחד תנסה לבן תורה, לבית של תורה ויראת שמיים, ויגדלו נכדים שעוסקים בתורה ויראת שמיים? יש למישהו מושג, רבותיי? זה שמחה גדולה שאדם רוצה שיהיה לו בן. כי בן, גם אם האבא מת, האבא בשמיים ממשיך להתהלך בשמיים ולזכות לשפע אינסופי של קדושה וטהרה ועלייה מדרגה אחרי מדרגה. אפילו שהוא מת ומתים, אין להם איך לעלות, הבן שלו מעלה אותו. בשביל זה הבן נקרא ברק הרעה דאבו נינו. הבן הוא הרגליים של אבא שלו. אני שמעתי אחד קורא לבן שלו, נשמה שלי, עיניים שלי, יש בשפה גם כן ג'יגר, יעני כבד שלי, לא יודע מה. אני לא שמעתי אחד קורא לבן רגליים שלי. פטריות שלי של הרגליים, אקזמה שלי. תגיד לי, מה אתה רציני? מה זה הרגליים שלי? זה לא נשמע טוב. אז מה קוראים לה בתורה לילד רגליים? למה? כי רגליים הולכות. אבא שמת נשאר עומד. מה הביא זה מה יש? אי אפשר לקנות כלום. אבל שיש לך ילדים, כל הזמן הוא ממשיך ללכת. כל קדיש הוא הולך. רבותיי, אתם יודעים מה סופר בחזל? רבי עקיבא, יום אחד היה הולך בדרך. זה רבי עקיבא, רבותיי, זה רבי עקיבא. רבי עקיבא רואה מלאך המוות, אומר לו, עמוד, הוא עומד, אל תזוז, הוא לא זז. הולך בדרך, ופוגש רבי עקיבא איזה אדם אחד, שחור משחור, רץ עם עצים על הגב, חוזר עוד פעם, עצים על הגב, קורט עצים שם על הגב. בוא נה, הוא לא עונה לו, עצור, לא עונה לו. אני גוזר עליך בגזרת התורה, תעצור. בגזרת התורה, גם שד עוצר. אחר כבוד הרב, מה אתה רוצה? מי אתה? הוא אומר לו שהוא לא בן החיים בכלל, הוא בן אדם שמת. מי אתה? הוא אומר לו את השם שלו. אומר לו, מה עשיך פה? הוא אומר לו שהוא כל יום נגזר עליו לכרות עצים, הוא עושה ערימה של עצים, מדליקים את זה, שורפים אותו עוד פעם, מוציאים אותו עוד פעם, הולך, עוד פעם מחיים אותו. כורת עצים, ערימה, שורפים אותו, עוד פעם. אמר לו, ובשביל מה הרע עליך כך? מה עשית? אמר לו שאין עבירה בעולם שלא עבר עליה. להכיס, היה רשע מרושע. אמר לו, וואו, וואו, וואו. טוב, יש איזה דרך לעזור לך? אני רוצה לעזור לך. ועקיבא מרחם עליו. אמר לו, תראה, אני שמעתי מאחרי הפרגוד, אני לא יודע, כשהוא מספר, כשהוא מת, השאיר בן, השאיר את שתו בהיריון. הוא לא יודע מה ילדה, בן או בת. אבל אני שמעתי שמי יש בן, והוא יגיד קדיש, יפטרו אותו מן הדין. שמעתם? ואם ילמד תורה בכלל. אמר לו רבי עקיבא, תגיד איפה היית גר? אמר לו בטבריה. אמר לו, תגיד רחוב, תגיד את השם שלך. תודה רבה. לך. הלך רבי עקיבא לטבריה. הגיע לאותו רחוב, שאל אותם, איפה הבית של פלוני? אמרו לו, פוי, מה שמו ויעבד זרו. אל תזכיר את השם שלו, כלב בן כלב. אישלה יחתכו אותו בתוך הכבל. זה מנוון רשע ברמינן, אין פה מישהו לא גנב אותו, לא עשק אותו, לא שבר לו את העצמות. אין עבריינים כאלה בעולם, אין, הלכו. מזל שהלכו, שלא יחזרו. אמרו, תגמר להם, תגידו, בסדר, בסדר, שמעתי, אבל איפה הוא גר? הוא היה לך, מה יש לך איתו? זה היה שם בבית של משוגע, עם אשתו יותר מטורפת ממנו, חיה? זה לא חיה, זה חיה. זה ברמינן. תזהר, תקפוץ עליך, תשרוט אותך, היא רואה דתי מסורטת. זה כמו חתולה. תגיד לו, יש לו ילד? יש לו בן בר מינן,
הוא יותר גרוע מאבא שלו, זה כזה קטן, עפרית, יגדל בר מינן. אמר להם, טוב, יופי, יופי, הרגעתם אותי. הרגעתם אותי, חשבנו שאני בעל. רבי עקיבא הולך לשם, בא לאמא שלו, כן, גברת, מי אתה תלך מפה? וואו, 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 בר מינן, איזה פה מפלצת. מה לגברת? מה אתה רוצה פה? אין תרומות, אין דתיים, אין כלום. יאללה, איזה תרומות. תגיד לי, יש לך בן? יש לי, אתה רוצה, קח אותו, מתנה. קח אותו עם בשמו, כלב, יותר גרוע מאבא שלו. אמר לה, תגיד, איפה הבן שלך? אני מוכן לקחת אותו. כן? תודה רבה לך. איפה הוא? אומר, עוד מעט יחזור העפרית הזה, שד משחת. חכה, תראה אותו, פתאום רואה אחד עף. בואי לה! מה אתה רוצה? בוא. בוא לא תשמע. אני אתן לך סוכריות, אני אתן לך ממתקים, אתן לך... בוא, תביא לי, כן, בוא איתי, בוא, בוא נלמד אותך לקרוא. איזה נקרא, לא יודע כלום, עזוב אותי. שב! היה יושב רבי עקיבא, מלמד אותו א' ב'. אתה תקשיבו מי זה תנאים, תשמעו מי זה עם ישראל, תשמעו איזה עם יש לנו, תראו מה זה גדולי תורה. והילד לא קולט כלום, ישב עליו רבי עקיבא 40 יום תעניות כדי שיכנס תורה בליבו. אתם שומעים מה שזה? מה אכפת לך ממנו? והילד הזה מתחיל ללמוד א' ב' ג' ד', והילד מתחיל להתעדן, ורבי עקיבא מלמד אותו חומש, הוא מלמד אותו משנה. אומרים חז"ל, הוא הגיע לגיל 13, הלך לבית הכנסת ואמר קדיש, עלה לתורה וברך ואמר ברוך את השם המבורך. בא אליו האבא שלו בחלום ואמר לו, רבי עקיבא, תנוח דעתך שנחת את דעתי. שאיך שהבן אמר קדיש, התגדל והתקדש, פטרו אותו מן הדין. וכשברך ברכות התורה, הכניס אותו לגן עדן. רבותיי, תקשיבו טוב מה זה כוח של בן. תקשיבו טוב מה זה כוח של בן. אנשים חפשים שבן שלהם יהיה טייס, יהיה טייח, יהיה טיירה. הלו! אהבל! עולם הבא! אימאלה! גברת! את מחפש שהבן שלך יהיה בחור יפה! שיהיה לו קרה! הוא יזוז בשרות ברוח! שיעשה בלורית, שיהיה מזרום. הלו! את יודעת מה תקבלי בעולם הבא? איזה שכר! הם הבנים שמחה, מושיבי עקרת הבית. זה שישבתי עקרת בית ועבדתי ושלחתי את הילדים ללמוד תורה. ותמכתי בבעלי שילמד תורה. הם הבנים שמחה, הללויה. יש לך לזה שכר לפעולתך, נאום השם. אנשים לא מבינים, רבותיי, לא מבינים. רואים פורים, תסתכלו פורים, רבותיי, ניסים של פורים מתחילים מילדים. אני לא הבנתי עד היום, מה זה הקשקוש הזה? חג פורים, חג גדול לילדים. מה זה קשור לילדים? חג גדול ליהודים. אתם יודעים מה שאני מתבונן עכשיו? חג גדול לילדים. רבותיי, בזכות הילדים שלנו פורים. הם שהצילו אותנו בגזרות הללו. הם המצילים הגדולים, רבותיי, הצוציקים האלה הם הלוחמים הגדולים. אשרי אותו אבא ואשרי אותה אמא, שמשכילים לדעת, אשרי משכיל אל דל. ביום רעי מלטהו אדוני. רבותיי, להקשיב, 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 להכניס לאוזניים. מנעו ביניכם מן ההיגיון והושיבום בין ברכי תלמידי חכמים. תפסיקו עם כל ההגיונות, עם כל הבלבולי מוח. מה הוא יהיה? מה הוא יהיה שיהיה גדול? מה הוא יוכל? מה הוא ישתה? זה נראה לכם מוזנח? ממש לא. תראו את החרדים, כל אחד בלי עין הרע כמו ארבע חילונים. שלוש כאלה זה מניין וחצי. הנה, אתה רציני, אתה מוציא ספר תורה, מגילה, אפילו לולב אתה יכול לענע באמצע השנה. אתם יודעים על מה אתם מדברים? מה אתה מבלבל את המוח? אמרתי לכם, דתיים, בן פורת יוסף. אה, רב, שתהיה בריא, זה לא... מילאתי קריסי שעשו פוסקים. אתה רואה את זה? פה זה ברית. זה זוהר ליל המילה. פה זה חתונה. שבע ברכות. לעילוי נשמת, לעילוי בטנת. תראה שתבח שמולד ותגלידי לי ותרבי ותבואי בעדי עדיין. חסר לחזרדים אוכל. אין פה, לא יודעים מה לעשות עם ככה, איזה שיגעת אותנו, לא אי אפשר לאכול יותר. לא, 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 חייבים לעלות את הנשמה שלו. אני מעלה לו את הנשמה שלי, אבל לי יוצא את הנשמה כבר. כמה אוכל, ככה את זה, די. רבותיי, לדדים אין אוכל. לדתיים אין בתים. רבותיי, זה נתון סטטיסטי שחרדים קונים דירות הרבה יותר מחילונים. רבותיי, בהרבה יותר. זה יותר מ-50%, זה מטורף. איך זה? אמרתי לכם, אתה צריך לדעת ללמוד דרך גונבים.
הם יודעים לגנוב עם לשם יחוד לפני זה. אם תדעת לשם יחוד לעשות טוב, את הכוונות, אתה תוכל גם. רבותיי, הם יודעים לגנוב. אתם יודעים מה הם גונבים? עוד שעה לתורה, עוד שעה ליראת שמיים, עוד צייד, עוד לעשות חסד, עוד... מאיפה אתם מוצאים את הזמן למקום? גונבים, כן, גונבים. היי, קבעת עיתים לתורה, ישאלו אותך בשמיים. אחד השאלות, קבעת עיתים לתורה. יש הסבר נורא. שאומר, מה זה קבעת? קבעת זה גנבת. קבע את קובעים נפש. קובע זה גונב. קובע זה גונב. איי, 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 רבותיי, גנבת עיתים לתורה. הוא גונב פה עוד חתיכה, פה עוד 5 דקות, פה עוד 10 דקות. זה גנבים גדולים אלה. יודעים לגנוב עיתים לתורה, הקדוש ברוך הוא גם גונב לחיצונים ולכל הזה, נותן לו מאחורי הערוף, כך. יהיה לך סייעתא דשמיא. יהיה לך הצלחה למעלה מכל היגיון. אנשים שמתנסים בדברים הללו ומתחילים לראות מה זה להיות אברך, לפני זה זה נשמע להיות אברך או ללמוד תורה. נשמע, זה מפחיד. שנכנסים לזה, לא מאמינים, רבותיי, לא מאמינים. אני לא האמנתי בחיים שלי שאני אברך, מה אתה מטורף? בחיים לא האמנתי שאני אברך. אני בתור בחור בן 18-19, הייתי עובד גנן, רבותיי, הייתי מרוויח הרבה כסף. אני נכנסתי והחלטתי שאני נהיה אברך, לא עובד. נקודה. זהו זה. השפע שאני ראיתי אחר כך, זה... אין לזה היגיון, אין לזה שכל, אין לזה... כלום, אין לזה אח ורע. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא לא יכול להיות, רבותיי, שהשם יעזוב אותו. לא ראיתי צדיק נעזב. השם נותן לך יד, אומר לך, אתה איתי, אני איתך. אין דבר כזה. ידי לא משהו מידך, ידך לא משהו מידי, גם ידי לא משהו מידך. ואתה רואה ניסים על כל צד ושעה, אני לא מדבר אתכם רק על כסף, על בריאות ועל ניסים כאלה ואחרים. וואו, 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 איזה דבר זה. איזה הגנה זו. צריכים אנחנו לדעת, רבותיי, האוצר שהשם נתן לך, בן זכר, תדע לך זה, תגדל אותו בתורה ויראת שמיים. השם נתן לך בת, שמור עליה שתהיה יראת שמיים, שתהיה צנועה, שתזכה יום אחד להתחתן עם, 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 עם תלמיד חכם, עם יראת שמיים, עם עבד השם. שיהיה לך בעולם הבא נחת, שלא ימצא פסול בזרעך לעולם. אתה יודע מה שזה? לא יצא ממני חלילה, אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה ברחובותינו, אין פרץ שלא תיעשה סייעתנו כסייעתו של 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 דואג ואחיתופל, ולא של ולא יוצאת ואין צבחה, כלום, שלא יהיה לנו שום פסול בזרענו, כולם יצאו צדיקים אמיתיים. כמה תפילות צריך לדברים הללו, כמה צריך שהאבא יראה את עצמו, את את הנכונות שלו, את הרצון שלו, את המהות של החיים שלו, שזה זה, שהבית זה לא הקירות, והבית ההשקעה זה לא רק הדברים החיצוניים. לכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת, כל אחד ואחת, גם גיש וגם אישה, שידע לעצמו. המתנה הגדולה שבילד שקיבלת, תדע לך, יכול להיות שקיבלת ילד ואתה מבסוט? חלילה, לא גידלת אותו לתורה? אני מכיר אנשים, רבותיי, שהיה להם מיליון שקל, מיליון שקל, ואת כל הכסף הזה השקיעו רק על בתי משפט ועל עורכי דין, להוציא את הילדים שלהם ממאסרים ומצרות. אתם לא מבינים. אומר לי הרב, מיליון שקל שמתי על השניים המדרובים האלה. וזה עוד היד נטויה. לך תדע מה הם יעשו עוד. כל פעם מבטיחים, אבא, אני לא חוזר לזה. הוא לא חוזר. זה מזכיר לי את הסיפור עם ההוא. הוא לא חוזר. היה אחד מרוב ששתה, נהיה מדרוב, היה עושה שטויות, נמאס לו. אמר, אני נשבע, הרגליים שלי לא דורכות יותר בפאב. זהו. יום אחד הוא מגיע על הפאב, הוא הולך על הידיים, הוא אומר לו, בעל המזמה שלך, הוא אומר לו, נשבעתי שהרגליים שלי לא ידרכו פה, תביא כוס. הוא בא על הידיים, הוא בא. מה זה משנה, איך הוא יבוא, ישתה? הוא לא יוותר על הטיפה המראה, אין לו הבנה מה זה להתגבר על תאוות. פעם הבעל שם טוב, עליו השלום, בזה אני מסיים, בעל שם טוב הקדוש, רבי ישראל בעל שם טוב, זכותו לברכה, ישראל, הגיע לאיזה פריץ אחד, גוי, היה חולה ברגליו. אמר לו, רבי, אני יודע שאתה איש אלוקים קדוש, מה הרפואה? אמר לו, אתה שטוף יותר מדי בתאוות. תיגמל מהתאוות שלך, ואתה תהיה בריא. טוב, אחרי תקופה, שנה, בעל שם טוב רואה אותו, אותו מצב. אין שעשי. אין שעשי. רב, הבטחת לי שאני אהיה בריא. אני הבטחתי לך? אני אמרתי לכם, תגמל על התאוות. מה, עשית? בטח, אמרתי על התאוות. אתה משקר. אתה משקר?
למה אתה משקר? אתה שתו בתאוות מין בדיוק כמו פעם. אמרו לו, נכון, מה אני אעשה? איך אפשר להתגבר על דבר כזה? מה, איך אתה עושה את זה, כבוד הרב? איך אתה עושה את זה? איך אתה עושה את זה, אומר לו, תגיד לי, איך אפשר להתגבר על תאווה? אני לא מאמין שאפשר לעשות את זה. איך אתה עושה את זה? אז בעל שם טוב לא ענה תשובה כזאת של, אני כבר זקן, אני כבר, לא, למה זה כבר לא מדבר אליי? תלמידים אחרי זה שאלו אותו, הרב, למה אמרת לו ככה? למה אמרת לו שזה בגלל שאתה יהודי ויש לך תורה ואתה מסוגל? הוא אומר, גוי לא יוכל להבין דבר כזה בחיים שלו, שאפשר להתגבר על תאווה. הוא לא יבין. אז הייתי צריך לספר לו שזה טבע שאני כבר זקן. גוי לא יבין. גוי לא יכול להבין שאפשר להתגבר על תאווה. בבתי ספר מלמדים אותם היום שאנחנו כמו גויים, אי אפשר להתגבר על תאווה. אתה מרגיש שאתה בת? תתנהג ככה. אל תתכחש לפנימיות שלך. תהיה אתה. אז אני אהיה אני, אתה אני אהיה, למה אני אהיה את? לא, תהיה אתה את. ואת תהיה אתה. יאללה, שיגעתם לאנשים את המוח, תן לכל אחד להיות את האמת שלו, את המציאות שלו, תרפא אותו אם הוא חולה, תעזור לו, תעזרו לה. כולנו יחד בעזרת השם יתברך, רבותיי, נזכה להעמיד דורות ישרים מבורכים, עובדי השם, מקדשי שם שמיים ברבים, שאף פעם לא יצא תקלה מתחת ידינו, ולא יצא מידינו חלילה ילדים שמחללי שם שמיים, שכולם יהיו כאלה שמפיצים תורה, מרבים מאהבה ואחווה ושלום ורעות בעולם, מרבים בכבוד שמיים, נזכה לגאולה שלמה. וכמו שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים לאבותינו בימים בהם הזמן הזה, כן יעשה עמנו ניסים ונפלאות, אמן, כן יהי רצון.